על רקע המצוקה הזאת והעובדה שתשתיות התקשורת במגזר הערבי הן ראויות יחסית, איכות הרשת היא נמוכה, זה לא סוד, וחלק גדול מהמאמץ בשדרוג תשתיות התקשורת במדינת ישראל שעושה משרד התקשורת מרוכז בניסיון לצמצם את הפער הזה ולהביא את החברה הערבית למקום שהיא צריכה להיות בו באיכות תשתיות התקשורת. הדבר הזה הוא מפתח לצמצום פערים, הוא מפתח כלכלי לשיעורי תעסוקה יותר גבוהים, להייטק שנכנס לאזורים האלה, להשכלה גבוהה, לחינוך, הוא מפתח למתן זכויות בסיסיות בעינינו. היום תשתיות תקשורת הן בסיסיות בדומה לכל התשתיות האחרות, חשמל, מים וכולי, לכל אזרחי ותושבי מדינת ישראל, ובכלל זאת משקי הבית בחברה הערבית. התחלנו, צריך לומר, 70% ממשקי הבית במדינת ישראל ככלל נגישים. התחלנו בהרבה מיישובי החברה הערבית כבר. אנחנו רואים יישובים כמו סג'ור, אבלין, שראש המועצה שלה עכשיו מספר את סיפור ההצלחה של היישוב הזה. כפר מנדה, עשרות יישובים כבר פרוסים ונותנים שירות. בימים אלה נפרסים עוד 20 יישובים בתהליכי פריסה, ביניהם אום אל-פחם, קלנסווה, בקרוב נראה טייבה מתחיל פריסה. יישובים מאוד גדולים בחברה הערבית ייפרסו בשנה הקרובה, אנחנו נראה את התהליכים מתחילים בשבועות הקרובים. השאיפה שלנו בסוף היא בשנת 23-24 להגיע למצב שמרבית משקי הבית בחברה הערבית פרוסים. דיברתם על אתגרים במגזר הערבי, אתגרים אולי בתשתיות של הכבישים וכל זה אולי? תראה, קודם כל יש אתגרים גם בתשתיות התקשורת במגזר הערבי. אוקיי, אנחנו מדברים פה על פריסה אליט, לא על פריסה בתוך הקרקע, על עמודים שחלקם כבר מאוד ישנים. אנחנו דיברנו על מגוון אתגרים, חלקם בתשתיות, חלקם בדברים אחרים. יש שירותים פיראטיים במגזר הערבי. שירות פיראטי גורם לזה שהאזור הופך להיות לא כלכלי. חברה לא רוצה להיכנס ולפרוס שם, כי היא אומרת שיש שם שחקן שפועל באופן בלתי חוקי. יש בעיות תכנון ובנייה. הרבה פעמים מרחיבים כביש, העמוד נשאר באמצע הכביש, או בונים מסביב לעמוד. אנחנו צריכים שיתוף פעולה מלא של השלטון המקומי, של התושבים, של המדינה, של משרד התקשורת, בשביל להביא את התוצאה הרצויה. אנחנו רוצים פורסים חוקיים ברישיון, בקצב מהיר של תשתית איכותית. זאת המטרה שלנו, ולשם אנחנו מתקדמים יחד. הכנס הזה תכליתו להבטיח את שיתוף הפעולה הזה. מועצה מקומית שתחבק את החברה שהגיעה לפרוס במימון המדינה, או אפילו לא במימון המדינה, תפתח לה חסמים, תסייע לה לעשות מעקפים אם היא לא יכולה לעבור באזור מסוים וכולי, תצליח לפרוס בקצב מהיר. לנו מאוד חשוב שתושבי החברה הערבית יכירו וידעו שאנחנו משפרים את תשתית האינטרנט בצורה משמעותית, שאנחנו מנגישים להם אותה, והם ידעו שהם יכולים לרכוש אותה ולשפר את איכות חייהם. אני מבין שאת עכשיו פונה לראשי רשויות המקומיות, תעזרו לנו להמשיך, כן? חברים, שיהיה ברור, אם ראש רשות מקומית לא יסייע, אי אפשר יהיה לפרוס את החברה הערבית בסיבים אופטיים. לכן אנחנו כאן היום. אני מאמינה שכל ראש רשות רוצה את הטוב בשביל התושבים שלו. תראה, אני רואה תושבים שהם גולשים 4 מגה, שאי אפשר לראות בבית גם טלוויזיה וגם לשמוע הרצאה באוניברסיטה במקביל. זה מצב לא סביר בעיניי. לכן הנחת העבודה שלי, שראשי הרשויות רוצים לסייע בידינו, התכנסנו היום כאן לדבר על החסמים, גם על הדברים שקצת כואבים בבטן ולא נוחים, בשביל להביא פתרונות וגם לייצר ציר תקשורת ישיר בין השלטון המקומי לבין חברות התקשורת לבין המדינה, לבנות אמון. אנחנו יכולים להצליח במסע הזה. אנחנו על הרכבת, היא יצאה לדרך, נשלב ידיים כמו שצריך, אנחנו נגיע ליעד שלנו שבתוך שנתיים נראה את משקי הבית בחברה הערבית פרוסים בתשתית אינטרנט מתקדמת.